אחרי אימותים על גבול ארצות הברית מקסיקו, עשרות מאגרים מהשערה שיצאה מהונדורס לפני כחודש וחצי עדיין נמצאים בתיכואנה, מקסיקו. אנחנו נשוחח עם פרנקלין בראונה, מאגר מהונדורס שנמצא שם מול הגבול האמריקני ומחכה להזדמנות להיכנס אל הארץ המובטחת. ענקית הרכב ג'נרל מוטורס הודיעה שהיא מתכוונת לסגור מפעלים רבים ברחבי ארצות הברית ולפטר אלפי עובדים. האם רפורמת המס ומלחמת הסחר שהנשיא טראמפ הכריז עליהן דווקא פוגעות כעת בכלכלה האמריקנית? רשת CNN האמריקנית מקדישה השבוע נתח נכבד משידוריה לפרויקט מיוחד שבוחן את האנטישמיות באירופה. אנחנו נשוחח עם הכתבת הבכירה של הרשת, קלריסה וורד, שיצאה לשטח ופגשה מקרוב את הפנים של האנטישמיות החדשה ברחבי אירופה. שימו לב, קפיטליזם נוסח מאו. התקשורת בסין חשפה היום שג'ק מא, מייסד ענקית המסחר הסינית אליבאבא, והאיש העשיר באסיה, הוא גם חבר המפלגה הקומוניסטית. אותה מפלגה שמאמינה כי אין צורך בהון אישי. איך זה מתיישב? אולי דווקא אמונה בעקרונות קרל מרקס מחוללת פלאות בעסקים. וגם מי לא שמע על בוב ספוג? אתמול מת בן 57 בלבד סטיבן הילנברג, אביו של בוב ספוג, שהפך לדמות המצוירת, אולי האהובה ביותר בעולם. נדבר עם עידו מוסרי, קולו של בוב ספוג בגרסה העברית, ונשמע ממנו על סוד הקסם של הסדרה, וגם על התכנים הביקורתיים שמסתתרים בה. היום, מעכשיו ועד שמונה, אנחנו פותחים בסיפור שלפחות לכאורה אמור להיות מפתיע. הסכם הסיוע הצבאי בין ישראל לארצות הברית נחתם, 38 מיליארד דולר ערכו, אבל עכשיו הוא תקוע, ומי שבולם אותו הוא סנאטור רפובליקני, ואנחנו אומרים שלום לך, נתן גוטמן, שליחנו בוושינגטון. נתן, מה הסיפור? הסיפור הוא שכל סנאטור יכול לעשות מה שנקרא hold, כלומר לעצור הצבעה לפני שהיא קורית. הוא לא חייב לדווח על כך שהוא עושה את זה, הוא לא חייב להתגלות והוא לא חייב לתת הסבר לזה. והנה הסנאטור רנד פול, מי שזוכר, הוא התמודד בפריימריז הרפובליקנים, סנאטור מקנטקי, מאוד ליברטני. הוא החליט שהוא לא רוצה לאפשר את ההצבעה הסופית על מתן הסיוע הצבאי האמריקני לישראל. נזכיר, מדובר בעסקה שהושגה עוד בימי אובמה, 38 מיליארד דולרים על פני 10 שנים, כלומר 3.8 מיליארד דולר בשנה. ורנד פאול אומר, לא, אני שם לזה סטופ, סוף לא תהיה הצבעה, בלי ההצבעה הזאת אי אפשר להעביר את הכסף. אני ארים לך להנחתה, לכאורה הרפובליקני מאוד פרו-ישראלים, אז למה הוא לא רוצה לאשר את ההסכם? כן, זה מעניין שכשזה נוגע לסיוע חוץ לישראל, יש פחות או יותר קונסנזוס בין מפלגתי, בין שניהם. אבל בתוך המפלגה הרפובליקנית, קיים זרם ליברטני, שאולי המייצג הכי ברור שלו הוא רנד פול. והם אומרים, אנחנו לא רוצים לשלם את כספי המיסים שלנו לשום מטרה מעבר לים. ורנד פול אומר בצורה גלויה, הוא אומר, קודם כל, אני באופן כללי מתנגד לסיוע חוץ אמריקני. אנחנו לא צריכים לבזבז את הכסף שלנו על מדינות אחרות, אלא רק עלינו. ומעבר לזה, הוא אומר, אם אנחנו כבר נותנים כסף לישראל, צריך להוריד את זה ממקום אחר. למשל, תראו לי איפה אנחנו מורידים את הכסף הזה ממדינות שעוינות את אמריקה, או אפילו שעוינות את ישראל. כך שיש בהחלט זרם כזה במפלגה. זה לא בא לידי ביטוי לרוב בסיוע לישראל, אבל הנה זה קורה. צריך גם להוסיף הערת הזרה. בסופו של דבר הסיוע הזה יעבור, רן פול יקבל משהו אחר בתמורה, אבל בינתיים הלובי הפרו-ישראלי איפק, וחשוב מזה, הלובי של הנוצרים האבנגליסטים, קופאי, שמאוד פעיל, למשל, בקנטקי, הם מוציאים מאוד אלפי דולרים על מודעות נגד רנד פול באזורי הבחירה שלו, אומרים למצביעים שלו, תראו, האיש הזה הוא נגד ישראל, תשלחו לו מכתבים, תתקשרו למשרד שלו. אז זהו, אז הסיפור הזה יוצא בגלל שאיפאק וגם הלובי האבנגליסטי מוציאים מהארון או מוציאים לאור את רנד פול בסיפור הזה. עד כמה הלחץ הזה בבייס שלו בקנטקי צפוי להשפיע, או שדווקא, אתה יודע, שם יש את האנשים שלו שחושבים כמוהו?
לא, לא, זה בהחלט יכול להשפיע. יש שם בסיס נוצרי חזק שמאוד תומך בישראל, וסביר להניח שבסופו של דבר זה יעזור. גם שוב, צריך להזכיר, בסופו של דבר, רנד פול לא חושב שהוא יכול לעצור רכבת של 3.8 מיליארד דולר בשנה לישראל, אבל הוא יכול להוכיח את הנקודה שלו, הוא יכול להצהיר הצהרה, הוא יכול גם להזכיר לאנשים שכל פעם שמאשרים סיוע חוץ, גם למדינה ידידותית כמו ישראל, בסופו של דבר יהיו כאלה שיתנגדו ויעשו להם צרות, ולכן זאת המטרה שלו בסופו של דבר. הכסף כנראה יגיע, אבל עד אז רנד פול יזכה בכותרות קצת, וגם הקייס שלו שמנסה להגיד אנחנו לא צריכים לפזר כסף מעבר לים, גם זה זוכה לתהודה עכשיו. מייצג את האגף הבדלני במפלגה הרפובליקנית רנד פול, שעושה עכשיו צרות עם ההסכם. נתן גוטמן בוושינגטון, תודה כרגיל. תודה. נעבור משם את הגבול למקסיקו. גבול מקסיקו ארצות הברית, ברעיון מיוחד לאתר פוליטיקו, הנשיא טראמפ אומר היום כי הוא ממשיך לדרוש מהקונגרס לאשר 5 מיליארד דולר למען מימון החומה עם מקסיקו. זאת כאשר, תראו את התמונות, 5,000 איש משיירת המאגרים שהגיע ממרכז אמריקה עדיין חונים בעיירת הגבול המקסיקנית טיחואנה, ממתינים להזדמנות להיכנס אל הארץ המובטחת. בשבוע שעבר שוחחנו כאן עם אחד מהם, פרנקלין בראונה, שעשה את כל הדרך מהונדורס לטיחואנה. היום יצרנו איתו שוב קשר כדי להתעדכן בנעשה שם בטיחואנה. שלחנו לו את שאלותינו באנגלית, הוא ענה בספרדית. הנה השאלה הראשונה, פרנקלין. What can you tell us about the situation there at the moment? Estamos esperando, estamos por números, cada quien estamos por números, tenemos un número asignado para podernos presentar a migración como refugiados, y vamos a esperar que llegue nuestro turno. Hace dos días se hizo una marcha pacífica, cosa que se distorsionó ya que los federales no nos dejaron cruzar o pasar a la garita, esta situación se volvió un problema ya que pensaron que nosotros queríamos cruzar a la fuerza, pero no, no fue así, solo fue una marcha pacífica la que quisimos intentar hacer. Where all the refugees who are there with you came from? What made them flee their homes? Nosotros somos la mayoría desde Honduras, aproximadamente casi 6.000 personas hondureñas, ya de ahí otros son de Guatemala, de Nicaragua, de El Salvador. Y ¿por qué huíamos de nuestro país? Huíamos por falta de educación, por falta de seguridad, por un gobierno corrupto, ya que familia de nuestro propio presidente de Honduras es narcotraficante. Por esos motivos nosotros huimos de nuestro país, porque ya no tenemos una vida propia, ya no podemos salir adelante como personas en su país. Now, President Trump keeps saying he will not let you in the U.S. Do you still wish to try and cross the border when you know that practically there is almost no chance to succeed? No es que no nos queremos ir acá, sino que nosotros queremos un mejor futuro. Queremos sobresalir, ya que no podemos sobresalir en nuestro país, queremos sobresalir en otro país y sabemos que tenemos la oportunidad si llegamos a Estados Unidos de sobresalir. Sinceramente, nosotros no estamos por Trump, el presidente de Estados Unidos, nosotros no estamos por él, nosotros estamos por los derechos internacionales que tenemos por derecho. נחושים להמשיך כל הדרך, כך פרנקלין בראון, האיש שלנו בטיחואנה, אם תרצו, בגבול ארצות הברית מקסיקו. אנחנו צריכים לעשות הפסקה, היא תהיה אחת והאחרונה כבר עכשיו. אחריה, בין היתר, נדבר על מותו של סטיבן הילנברג. הוא מת בגיל 57 ממחלת ה-ALS, והוא האיש שיצר את הדמות הכה אהובה הזאת, בוב ספוג, אולי אחת מדמויות הילדים הפופולריות בעולם. יהיה איתנו עידו מוסרי, שמדבב את בוב ספוג בגרסה העברית, משוחח על הקסם וההומור של הדמויות הנפלאות הללו. העולם היום, 2 דקות ואנחנו חוזרים. ברוב המקרים הלקוח שלך הוא האויב שלך. הוא אמר לי, שלחו אותי להזהיר אותו שנשקף את סכנה לחיים שלך. אתה כמה חוקים אתה עולה לקטנוע ואתה מחפש מטען? מה שעומד לנגד עיניי זה להצליח. הוא מצפון בעבודה הזאת. שלוש
שאתה לא עושה מה שהוא רוצה, הוא יפגע בך. זמן אמת, התיק שלהם, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות פלס מודיעין, דיור מוגן הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. המשרד לביטחון הפנים מציג 105, המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת, לסיוע חייגו 105. בימים קשים הערב במה נסגר? המבצע שחבל שפספסתם בבלק פריידי, שר התקשורת איוב קרא מסביר בטלוויזיה למה הוא מתחנף, ופרסומת לחברת דודו אירועים שיש לה גם במות הרמה וגם פינות שנטי. יש תמורה לאגרה. מה נסגר הערב? אני אומר אשתי, יש לי אורחים בבית. חגגו עלינו. פשוט חגגו עלינו. אתה יודע שהמערכת לא תעזור ובסופו של דבר גם לא תמנע. איך הפך הביטחון האישי שלנו להפקר? אתה שומר על החיים שלך, זהו זה. בלי חוקים, השבוע בחדשות הערב, כאן 11. העולם היום חזרנו מכאן ועד שמונה בלי שום הפסקה. עכשיו, לתופעת האנטישמיות באירופה, רשת CNN מקדישה חלק גדול משידורי השבוע לפרויקט מיוחד העוסק בעליית האנטישמיות באירופה. אתמול הצגנו כאן נתונים מסקר גדול שאחר הרשת, המצביע על שיעור גבוה של דעות ורגשות אנטישמיים היום באירופה. תכף נשוחח כאן עם קלריסה וורד, הכתבת שצילמה את הפרויקט המיוחד הזה ברחבי היבשת. הנה קטע מהתיעוד הנרחב שלה. At Feinberg's Israeli restaurant, owner Yuri says he gets threats every day. From murder to I will break your knees, I will break your arms, I will break your teeth. They're very creative in everything, you know, all the options that they want to break. He was recently accosted by a man who told him Jews will end up in the gas chamber. This man tells us a shadowy cabal of globalists controls the world. So when you talk about the elites and you talk about finance, is that another way of saying Jewish people? Yes. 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 It is. Also, sagen wir mal so. Let me say it this way. The banking system, for sure. Banks, finance, the economy, mainly Jews. Clarissa Ward, CNN's Chief International Correspondent, thank you so much for joining us today. Thank you, Moav, for having me on. First of all, what made you in CNN decide to go and explore anti-Semitism in Europe? Well, it really started out for me a conversation I had with a very close friend of mine who is French and Jewish, and she told me that she doesn't tell people in France that she was Jewish. And as someone who grew up between the US and the UK, I was really flabbergasted by that. I couldn't quite get my head around the idea that in this day and age, someone would be too fearful or too uncomfortable to be open about their Jewish identity with people they don't know. And so that got me started on kind of a journey of thinking about, well, hold on, we've heard consistently over the years that there is this insidious problem of anti-Semitism in Europe, but just how much has it changed or grown in the last few years? What is the nature of it? Where is it worse? And so I worked collaboratively with my bosses here at CNN to try to develop some kind of a mechanism for telling the story, not just anecdotally based on what I had heard from friends in the Jewish community, but also using real substantive numbers coming in the form of that poll, 7,000 people across 7 countries. And of course, the results of that were very troubling indeed. And actually, you toured Europe on the ground filming. Can you share with us the experience in making this documentary? What was the thing that shocked you most during your investigation, the most problematic phenomena you encountered?
I think there are a number of problematic and complex issues with regards to anti-Semitism. One part of the problem is that no one community or ideology or theology wants to take ownership of it. No one community wants to say we have a problem mm-hmm. with anti-Semitism. So you'll have people on the left saying this is an issue of the far right. People on the far right saying this is an issue of Muslims. Muslims saying this is an issue about Israel. And no one really is willing to kind of take a look inwards and recognize anti-Semitism with their own within their own ranks, with the notable exception, I will say, of Germany. And because of Germany's past and because of the lessons learned and its attempts to atone for its sins, I do think Germany has made a really concerted effort to be open and honest about this problem and to try to address it by appointing this anti-Semitism czar, mm-hmm. Felix Klein, who we spoke to at length on this subject. In terms of the most shocking thing, Moaz, I think growing up in the UK, as I did, we had extensive education about the Holocaust, about the Shoah. And to learn that awareness of the Holocaust is dimming to such an extent that 20% of French people between the age of 18 and 34 have never even heard of it, that many say they have just a little bit of knowledge or know nothing about it, that to me was shocking, because that implies that memory is fading. That implies that we are more we're more at risk as a society of repeating the mistakes of our past, of falling into the same traps. It starts out with dehumanizing dialogue, and then, as we all know from history, it can grow much more extreme and much more horrific from there. Now, there is a dispute in Israel about whether the main source of anti-Semitism in Europe these days comes from the extreme right, for instance, the AfD in Germany, or from the extreme left, like parts of the Labour Party in the UK. What is your conclusion about this question? Well, I think when you look at the statistics and when you look at anti-Semitic hate crimes, anti-Semitic attacks, the bulk of those do appear to be carried out by the far right, particularly when you're talking about violent crimes. Certainly mm-hmm. in Germany, 90% of anti-Semitic attacks are coming from the far right. But what was interesting is that, you know, we conducted interviews, Moav, across many different countries, many different elements of Jewish communities in all these different places, and a lot of Jewish people feel strongly that they're almost more concerned about what they call the new anti-Semitism. There's a sense among a lot of Jews that, okay, we understand that these neo-Nazis or these far right-wing movements, they exist, they've always been there, bubbling beneath the surface. Maybe now they feel more emboldened to speak out loud about views that would have been considered completely socially unacceptable even just a few years ago. But we know that enemy, we understand it, we're used to it. Mm-hmm. What a lot of them say in interviews that they are more concerned about, or maybe have less of a grip on, is this so-called new anti-Semitism, which they see as coming from elements of the left, which are traditionally very critical of Israel, and also from elements of the Muslim community. You see this particularly in Germany, for example, where you have 1.4 million Muslim refugees who have arrived in the last 3 years. The vast majority of these people, of course, just want to have a peaceful life. They're escaping war. But the concern among some in the Jewish community is that they bring with them a different understanding, both of the mm-hmm. Israeli-Palestinian conflict and also of Jews at large role in that, and that perhaps they don't have the same contextualization for Jewish people. They lump all Jews in with Israel's policies, that they're not capable of making distinctions between criticizing Israel and when does it veer into anti-Semitism. So this is a recurring theme that we heard again and again. But when we look at the UK in terms of the polling and we look at the numbers, despite all of the drama that you have alluded to with the Labour Party mm-hmm. Leadership here with Jeremy Corbyn, there is a sense that actually British people have a much more progressive, much friendlier, and much more inclusive idea when it comes to Jewish people, making the distinction between Israel and Jewish people, and much lower numbers in terms of anti-Semitism in general. Okay, Clarissa Ward, the reporter behind the CNN project about anti-Semitism in Europe, CNN chief international correspondent. Thank you so much, Clarissa, for being with us tonight. Thank you, Moav. עכשיו מאירופה נצא אל הגלובוס, המסע היומי שלנו מסביב לעולם. אתם כבר יודעים, 120 שניות. הנה.
قدوم شخص ملوث أيديه بدماء السوريين ودماء اليمنيين، وللعهد يعتبر في العالم العربي أكبر داعم للكيان الصهيوني. الذعن مالح ما نقدر حتى حب صار بين والله متعذين كلش متعذين معاناة يعني زبالة. Occasion unique de pouvoir acquérir une pièce historique, symbole de progrès technique, symbole de modernité. My work is a statement against superficiality. There's no Photoshop airbrushing, it's just a real forensic investigation. You really have to experience this place. It's incredible. I thought about turning back, of course. I was feeling weak, but I was still confident I could stick to my plan. אחת מהבטחות הקמפיין של דונלד טראמפ הייתה להחיות את תעשיית הרכב האמריקנית הגובעת. והנה כעת, ענקית הרכב ג'נרל מוטורס מודיעה על סגירת 5 מפעלים שלה על אדמת ארצות הברית ופיטורי 15,000 עובדים. אז האם מלחמת הסחר נגד סין עליה הכריז הנשיא טראמפ דווקא חוזרת כבומרנג שפוגע עכשיו בכלכלה האמריקנית? איתנו ישראל פישר, כתב כלכלה עולמית דה מרקר. שלום. שלום, ערב טוב. קודם כל, עד כמה שאנחנו יודעים, העובדות מאחורי הסיפור הזה, למה GM סוגרת? יש הרבה שינויים בעולם הרכב באופן כללי. אנשים אוהבים היום לקנות גם בישראל, לקנות ג'יפונים, מכוניות עם יותר, קצת יותר פוזה, הן גם טיפה יותר פרקטיות, והמכוניות הסדן, המשפחתיות הרגילות שאנחנו מכירים, פחות רלוונטיות גם לקהל בארצות הברית. ולכן GM הודיעה בעצם שהיא מפסיקה לשווק בארצות הברית 6 דגמים, חלקם דרך אגב, כמו השברולט אימפלה, דגמים שהם מאוד חשובים, נטועים בהיסטוריה האמריקאית, אבל אף אחד כבר לא רוצה אותם. ויש לה מפעלים בחול? יש לג'נרל מוטורס מפעלים כמעט בכל העולם, בסין, במקסיקו, באירופה, עם מחזיקה... אז למה היא סוגרת דווקא את האמריקאים? כי הם אותם מפעלים שמייצרים את אותן מכוניות שאנשים לא רוצים לקנות יותר בארצות הברית, והיא סוגרת את אותם מפעלים, אבל יש לזה עוד המון רבדים אחרים לבעיות שאיתן צריכה ג'נרל מוטורס להתמודד. למשל, מלחמת הסחר שגבתה ממנה מחיר של מיליארד דולר רק על, בגלל שבמרס הודיע טראמפ שהוא מעלה את המכסים על פלדה ואלומיניום. תכף נגיע למלחמת הסחר, בוא נראה איך טראמפ התבטא לאורך הקמפיין וגם לאחריו לגבי המדיניות שלו שאמורה להציל את תעשיית הרכב הגובעת בארצות הברית. Since my election, Ford has announced 700 new jobs coming back to their plant in Flat Rock, Michigan. Fiat Chrysler has announced that they will create 2,000 new jobs in Michigan and Ohio. And just today, breaking news, General Motors announced that they're adding or keeping 900 jobs right here in Michigan, and that's going to be over the next 12 months. And that's just the beginning, folks. In fact, I told them, that's peanuts. That's peanuts. ישראל, מה השתבש ואיך זה קשור למלחמת הסחר, אותה אסר הנשיא טראמפ על הסינים? אז קודם כל, מה שראינו פה זה המספרים, כשהוא מדבר על מאות משרות שהם מוסיפים, ופתאום זה 15,000, 15% מכוח העבודה של ג'נרל מוטורס בצפון אמריקה, זה כמו, אתה זוכר מה היה פה כשטבע הודיע על פיתורים? זה אותו דבר, זה עושה שם רעש גדול בארצות הברית, ובאמת מלחמת הסחר משפיעה פה, משתי סיבות עיקריות. קודם כל, טראמפ רואה שג'נרל מוטורס לא סוגרת את המפעלים שלה במקסיקו ובסין, והוא, זה מעצבן אותו יותר מהפיתורים עצמם, מעצבן אותו שהם משאירים את המפעלים שלהם שם, בסין ובמקסיקו. וגם,
אחרי שבמרס הודיע טראמפ שהוא מטיל מכסים על פלדה ואלומיניום, שכולם תקפו את אותו על הצד הזה, וזה בעצם היה סוג של יריית הפתיחה של מלחמת הסחר, עכשיו ג'נרל מוטורס באה ואומרת, זה עלה לנו, הגדיל לנו את ההוצאות במיליארד דולר. נכון, מיליארד דולר זה סכום שחברה כמו ג'נרל מוטורס לא תתמוטט ממנו, אבל זה משפיע, כי חברה עסקית קודם כל צריכה להיות רווחית, ואם זה גרם לדגמים מסוימים להיות פחות רווחיים, אז החברה סוגרת את המפעלים שמייצרים את הדגמים האלה, וזה במקומות חשובים מאוד לטראמפ. אבל כדי להיות הוגנים, האם ללא מלחמת הסחר, ללא המכסים האלה, ג'נרל מוטורס הייתה ממשיכה להיות רווחית ולהחזיק את אותם חמישה מפעלים שהיא סוגרת, או שזה טיפה בים, ואולי זה קצת פגע, אבל זה לא היה מונע מלחמת הסחר. זה לא מה שמנע, זה קודם כל זה הוסיף לסיבות, כן, ג'נרל מוטורס צריכה להתייעל גם, לקראת עתיד עולם הרכב שהולך לכיוון של מכוניות אוטונומיות וחשמליות וצריך להתכונן למשהו כי עכשיו היא לא תתחרה רק עם פורד ועם פולקסווגן אלא גם עם גוגל ואפל ודבר נוסף שצריך להגיד זה גם המיקום של הפיטורים איפה שזה פוגע ממש בטראמפ בבטן הרכה שלו בבייס של הבוחרים בשתי מהמדינות שבהן נסגרים מפעלים זה סווינג סטייט, אוהיו, מישיגן אז בוא נראה אולי את העובדים שם, במפעלים הללו, מדברים אחרי ההודעה הזו. Hell, honestly, it's like, I don't know what to do next. I've been here for 4 years. Now my job about to be gone. It's like, what now? Not my first rodeo with GM, but they can be cold, you know. It's just the way it is, nature of the business, but I thought they could have told everybody a while ago. I look to get out of manufacturing. Just going, moving forward, business as usual, doing the best we can do. I'm looking at Burger King again. And that's bad. אני אגיד את זה בהכללה. אלו אנשים שהצביעו לטראמפ ב-2016, כי הוא הבטיח לשמור על העבודה שלהם ועל הג'וב שלהם ועל המפעל שלהם. זאת אומרת, זה באמת פוגע בבטן הרכה של ציבור תומכיו, מה שנקרא הבייס. אפשר להניח שחלק גדול מהעובדים שיפוטרו הצביעו לטראמפ, וטראמפ גם הבטיח לפני הבחירות, הוא לא אמר דברים שהם שקריים לחלוטין, צריכים להיות הוגנים פה. סין באמת מתנהגת בצורה לא הוגנת בחלק גדול מהמקרים כלפי ארצות הברית. יש שיטות של מכסים, וטראמפ טוען שסין עדיין פורצת להם מחשבים של חברות אמריקאיות וגונבת סודות עסקיים, ומכסים מלכתחילה של מוצרים אמריקאים שיובאו לסין היו גבוהים יותר. היו לו כמה טיעונים טובים. השאלה היא, איך מנהלים את זה? איך אתה בעצם גורם לארצות הברית להתמודד טוב יותר מול הכלכלה הסינית הפורחת? ואם אתה רוצה להחזיר לארצות הברית משרות ייצור, לייצר שם את הפלסטיקים הטיפשים שסין מייצרת בחלק גדול מהמקרים, או שאתה רוצה לפתח כלכלה יותר בת קיימה, יותר חכמה, יותר מתקדמת, ולא להתחרות בסין במה שסין טובה בו, בעצם שזה הייצור הזול. תראה, מאוד לוהגים לטראמפ על מלחמת הסחר אותו. בואו נשנייה ננסה לתפוס את הצד השני או לראות את זה מהצד שלו. הוא אמר, תשמעו, אם אני היום יבואן מביא פלדה מסין כל כך בזול, אין טעם לייצר אותה באמריקה, אני פוגע בשוק העבודה, נטיל מסים, המכסים על היבוא מסין, וככה נעודד את התעשייה האמריקנית. האם זה לא היגיון שניתן להבין אותו? זה היגיון שבאופן כללי לחלוטין ניתן להבין ולחלוטין ניתן לראות גם למה סין ניצלה את כוחה המשמעותי כדי לפגוע בארצות הברית, אבל למה שכל מדינה לא תייצר את הדבר שהיא הכי טובה בו, ואז תשתלב במערכת הסחר הגלובלית, למה אם ארצות הברית טובה פחות מסין ביצור פלדה, וסין עושה את זה מעולה. למה ארצות הברית צריכה לייצר את זה? אז מה אם זה מייצר משרות? ארצות הברית, לכי, תמצאי משהו שאת טובה בו. יש לך טכנולוגיה נהדרת, כלכלה ממש בריאה, יחסית וטובה וחזקה. למה את צריכה להתעקש על הדברים האלה כשיש לנו, אפשר בעצם לבסס מערכת סחר גלובלית? כי הפוליטיקאים מסתכלים לטווח קצר ולהעביר, לא יודע, 10 מיליון אנשים שיודעים לעבוד בפלדה, להתחיל לעבוד בהייטק, לוקח דור ופוליטיקאי לא עובד לדור. הפוליטיקה אבל חזקה מהכל. חזקה מהכל. דרך אגב, זה טיעונים שלא לא באים רק מנה, זה הטענה של תומכי הגלובליזציה. נכון. אפשר גם להתווכח על זה. ישראל פישר, דה מרקר, תודה רבה רבה. תודה רבה. עכשיו בואו נדבר על סין וקפיטליזם, על הצד השני של המתרס הזה. בסין שולטת כידוע המפלגה הקומוניסטית, נשענת על ערכיה של הכלכלה הקומוניסטית, אולי אפילו על ערכיו של קרל מרקס. והאיש הזה, ג'ק מא, הוא יושב ראש ענקית המסחר המקוון, אלי בבא. עכשיו מתברר שהאיש הזה, מא, הוא גם חבר המפלגה הקומוניסטית. אז איך זה מתיישב איתנו, דורון אלה, חוקר סין במכון למחקרי ביטחון לאומי. שלום דורון. שלום רב. אנחנו נוטים לחשוב שסין היא,
אתה יודע, יש שם 7%, זה נדמה לי, מהאוכלוסייה עם החברים במפלגה הקומוניסטית. מה פתאום הקפיטליסט הענק הזה הוא חבר מפלגה? טוב, זה לא משהו חדש שהמפלגה הקומוניסטית מושכת אליה אנשי עסקים ובכלל עשירים סינים בעלי הון. המפלגה הקומוניסטית עצמה, אמרת 7%, זה בעצם 88 מיליון איש שהם חברי מפלגה. אז בעצם המפלגה היא מבחינה אידיאולוגית אומנם היא מרקסיסטית, כן, היא קומוניסטית, אבל זה רק על הנייר. בסופו של דבר המפלגה מנהלת את סין באופן קפיטליסטי לגמרי. ומבחינתה, אם יש אנשי עסקים, ובמיוחד נקרא לזה כוכבי רוק, כן, ברמה של ג'ק מה, שהוא באמת כוכב גדול בסין ובכלל בכלל בעולם, אם הוא כחבר מפלגה, אז זה משהו שבעצם נותן ללגיטימציה, או משפר את המעמד שלה אל מול העם הסיני, שבסופו של דבר זה חשוב למפלגה, למרות שזה שלטון שהוא לא דמוקרטי, עדיין מה שהעם חושב על המפלגה חשוב לה, הלגיטימציה שלה זה משהו שהוא מאוד חשוב לה, ולכן עצם זה שג'ק מה מצטרף למפלגה, זה איזשהו גושפנקה ללגיטימיות שלה. בוא נשמע דברים שהוא אומר, ג'ק מה, על הקשר שלו עם הממשל בסין. How would you characterize your relationship with the government right now? As I always, in love with them, but don't marry them, mm-hmm. you know? Talk to them, listen to their problem. Government does not need you to say, I love you. The government wants to know that you can solve their problems. We created 14 million jobs for China. We are making all the banks to change. So the government finally realized that we are helping them. אנחנו יודעים שסין, בכל הנוגע לזכויות אזרח והדברים מהסוג הזה, היא מאוד ריכוזית, קומוניסטית, אפילו טוטליטרית. בכלכלה היא מאוד מנסה להיות ליברלית, תחת הנשיא הזה, שי ג'ינג פינג. אבל אם הוא חבר המפלגה הקומוניסטית, זה לא מייצר בעיה שלשלטון יש איזשהו מנוף על חברה שהיא אמורה להיות עסקית ולהתנהל על פי אינטרסים עסקיים בלבד? אז כן, בסופו של דבר המפלגה הקומוניסטית יש לה זרועות, נקרא לזה ככה, או יש לה איזושהי הכוונה לכל החברות בסין, בין אם הן פרטיות ובין אם הן ממשלתיות. אז אמנם זה נראה לנו באופן רשמי ופתוח שכן, יש ליברליזציה של הכלכלה, והכלכלה נפתחת למשקיעים זרים ולסחר חופשי, אבל בפועל, תחת שלטונו של שי ג'ינג פינג, אנחנו רואים הידוק של השליטה המפלגתית בחברות פרטיות, כניסה והכוונה של המפלגה, גם אם לא באופן ישיר תמיד, של החברות האלו, איפה להשקיע, למי למכור, למי לא למכור. אז כן, באמת שאנחנו רואים את הפיכתו, או יותר נכון הוצאתו של ג'ק מה, נקרא לזה מהארון, לכך שבעצם הוא חבר מפלגה, זה מצד אחד מפתיע, כי הוא כן, הוא בעצם אמור להיות איזשהו אביר הקפיטליזם. המצד שני זה לא מפתיע, כי כל אנשי העסקים וכל חברות הגדולות בסין באמת צריכות את המפלגה בשביל שתהווה להם איזשהו גב על מנת להתפתח. בוא נראה דברים שהוא אומר על איך הוא רואה את הכלכלה בעיניים שלו. There's a big difference between American consumption, because people say, well, you know, the economy is bad, so China consumption will be good low. No, totally different. You Americans love to spend tomorrow's money. And the other people's money, maybe. We Chinese love to save money. We are probably the largest country, safe deposit in the whole world. Because we've been poor for so many years. When we made money, we put it in the banks. Because someday we know the disaster is coming, so we can spend the money. מעניין, קפיטליזם נוסח סין וההבדלים התרבותיים. לסיום דורון, אנחנו יודעים שהממשלה, השלטון הקומוניסטי, כשמישהו מאנשי העסקים האלה לא בא לו טוב בעין, הוא ממציא איזה עלילת שחיתות והוא נעלם מעל פני האדמה. יש חשש גם לאדם בסדר הגודל הזה, הוא כל הזמן מאוים? אני חושב שכן. אנחנו ראינו אנשים בסדרי גודל אולי לא מפורסמים כמו ג'ק מה ובעולם, אבל מבחינת נכסים בסדרי גודל מאוד גדולים, שלא ברור בדיוק איך הם הסתכסכו עם המפלגה, נעצרו, נלקחו לחקירה, נעלמו לכמה שבועות, לפעמים חזרו, לפעמים לא חזרו, לפעמים הוציאו איזושהי הודעה אחרי זה ובאמת הייתה עילת שחיתות שהחזיקה מים, או שזה הצטלה בשביל פשוט לסלק אותם כאיום פוליטי?
אני חושב שלפעמים זה באמת, יש פה עילה אמיתית, ולפעמים זה באמת איום שהוא לא דווקא פוליטי, אלא מישהו שלא מתיישר עם הקו של המפלגה, ובעצם צריכים שהוא יזוז הצידה, וצריכים שמישהו אחר יתמנה במקומו, שהוא ככה יותר רספטיבי לרצונות של המפלגה באותו רגע. טוב, אז נעשה את זה ציורי, המרקסיסט שעומד בראש אליבאבא, או משהו כזה. דורון אלה, מכון למחקר ביטחון לאומי, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על בוב ספוג, דמות הילדים המוכרת, כנראה אחת הדמויות הפופולריות ביותר בעולם. אתמול, רק בן 57, מת סטיבן הילנברג, אביו של בוב, המאייר שיצר את הדמות הזו. את בוב ספוג עצמו לא יכולנו להביא, אז הבאנו את הדבר הקרוב ביותר. עידו מוסרי, שמדבב את הדמות בגרסה העברית. שלום עידו. שלום אוהב. אהלן, תודה שבאת. תגיד, איך זה לדבב את הדמות הזאת? מה מיוחד בדיבוב הזה? תשמע, זה תענוג צרוף, לא פחות מזה. אני עושה את זה כבר יותר מ-15 שנים לדעתי, אני לא סופר. זאת סדרה שהתחילה ב-99, ולדעתי התחילה להיות מדובבת שנה-שנתיים אחר כך, אז באמת הרבה מאוד שנים. אני אפילו לא אשכח את האודישן שעשיתי, כל כך התלהבתי מהסדרה הזאת. עשיתי אודישן גם לבוב ספוג, גם לסקווידוויט וגם לפטריק, שלושת הדמויות הראשיות. כן. ואני זוכר שכל כך התלהבתי שאמרתי להם, חברים, אני לא יודע לאיזה תפקיד תקבלו אותי, אבל אני אשמח לעשות דיבוב לשלושתם. בסוף קיבלו אותי לבוב ספוג, לשמחתי, האנשים מחוץ לארץ של ניקולודיון בעצם בחוץ לארץ, אישרו את העובדה שאני אדבב את בוב ספוג. ובאמת, זה, בשבילי זה, זאת זכות גדולה, כי זה באמת, זאת סדרה גאונית לחלוטין. זאת דמות גאונית. אז בוא נשמע רגע, לפני שנפרשן, נשמע את הדבר עצמו, עידו מוסרי, בוב ספוג, הנה. בוב ספוג, מה אתה עושה כאן? באתי להגיד לך משהו, סקווידוויט. והדבר הזה לא יכול לחכות עד לעבודה? בעבודה אין מקלחת. נו, מה אתה רוצה? רציתי פשוט להגיד לך שאני הולך להודות לך היום בנאום קבלת המנהל שלי. עוף מפה! בסדר, אני אראה אותך בתקן. זה נשמע כאילו המנהל של מסעדת הסרטן הפריך שתיים בו. אופס, רגע. מזל טוב לך, חבר! או, תודה, פטריק. והיום, אחרי הקידום הגדול שלי, אנחנו נחגוג עד שנהיה סגולים! אני אוהב להיות סגול! תגיד, אז מה סוד הקסם, כמו שאומרים, מה הפך אותה בעיניך לסדרה כל כך פופולרית, לא רק אצל ילדים? תשמע, קודם כל ההומור. יש פה באמת, מבחינתי, זה בית ספר לקומדיה, הסדרה הזאת. היא ממש ממש גאונית. יש פה באמת הומור שהוא משובח לחלוטין, והוא באמת בא לידי ביטוי בהמון צורות. גם הומור סלפסטיקי ופרוע, כמו שיש בכלל בהסדרות של ערוץ ניקולודיון, שהרבה פעמים הן פרועות ומשוגעות ומתאימות את עצמן לילדים של היום, שהם באמת רגילים להומור כזה. וגם באמת יש שם דמויות פשוט מקסימות, תמימות ומקסימות. הייתי אומר שהן ממש דמויות ארכיטיפיות. כלומר? בוב ספוג עצמו הוא מין יצור, אני חושב אולי, הכי תמים שיש, שכל מה שהוא רוצה זה בעצם לעבוד בעבודה שלו שף, בעצם טבח, כן. שמכין קציצות סרטן במסעדת הסרטן הפריך. הוא בעצם האדם הפשוט, הייתי אומר. הוא בעצם מסמל אפילו את גיבור מעמד הפועלים, אם הייתי אומר ככה. אז זהו, אז יש באמת איזשהו רובד, אולי אפילו איזה מין ביקורת מרומזת, או איזה מבט קצת ביקורתי על העולם הקפיטליסטי, על עולם השפע. בוא נראה איזשהו קטע דווקא מהגרסה האנגלית שמדבר על העניין הסדר הכלכלי-חברתי, נאמר, נראה. In case you've forgotten, here's how things work. I order the food, you cook the food, then the customer gets the food. We do that for 40 years and then we die. Sounds like a pretty good deal to me. What do you say? Yeah, I hear you, Squidward. I'll be right back. יש שם משהו תמיד מרומז, כן, על המקום של בוב ספוג, על המקום של ההיררכיה של הסדר החברתי-כלכלי, אולי אפילו ביקורת על חברת השפע הקפיטליסטית. בהחלט, הבוס שלו, מר קרב, שהוא בעצם סרטן, כי כל הסדרה מתרחשת מתחת למים, כאיזושהי אלגוריה לחיים שלנו,
הוא בוס שבעצם כל מה שמעניין אותו זה כסף, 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 כסף. הוא באמת סוג של ביקורת מרומזת או לא מרומזת על על הקפיטליזם שאנחנו מכירים, ובוב ספוג הוא באמת העובד הפשוט שרק רוצה לעבוד ולשמח את האנשים שהוא מכין להם את קציצות הסרטן, וכמובן לעשות חיים עם חברו הטוב ביותר, פטריק. אבל תשמע, זה מאוד מאוד, זה מסרים מאוד מורכבים. זאת אומרת, מה, הילנברג ציפה שהילדים יבינו את זה, או שהוא רצה להכניס משהו שיהיה לו גם לנשמה, ושגם ההורים שלהם יוכלו להבין משהו? כי אני לא יודע אם ילד יבין את זה. ילדים, קודם כל ילדים מתחברים להומור המאוד מאוד פשוט וסלפסטיקי, כמו שאמרתי. כן. והמסרים היותר חתרניים, אני לא חושב שהם בהכרח מבינים וקולטים אותם, אבל אין ספק שההורים שלהם קולטים אותם, ואני יודע שבאמת אחד הדברים שמייחדים את הסדרה הזאת, זאת העובדה שגם ילדים וגם ההורים שלהם צופים בהם ביחד, וזה משהו שמחבר בין ההורים והילדים כשהם צופים ביחד בסדרה. ההורים נהנים מבדיחות מסוימות שהילדים אולי לא קולטים, ולפעמים כן. הילדים בטח שואלים אותם, והילדים צוחקים מההומור הוויזואלי והסלפסטיקי והכל כך שופע של הסדרה. כן, אנחנו רואים עכשיו את סטיבן הילנברג בתמונה, היוצר, רק בן 57, נפטר ממחלת, הלך לעולמו ממחלת ALS. הוא בעצמו בכלל התחיל קריירה כביולוג ימי, והנה הוא מספר על המעבר שהוא עשה, אולי על השילוב בין שתי אבותיו. First, with art, I didn't know really what I wanted to do. And with marine biology, I just thought, well, this is a possible career, and it's tangible. Obviously, SpongeBob is a comedy, but it really was inspired by me liking marine science. It started me thinking, if I'm going to do a show, I would do it about these invertebrates and these crazy animals that exist in the ocean, and it would be the perfect fusion of the things that I did. It was that moment where I said, maybe I should pursue this. התפקיד הכי פופולרי שלך, בפניך ולא בפניך? כן, ללא ספק. היום קוראים לי ברחוב בוב ספוג, ילדים ומבוגרים. זה פשוט מטורף. והאמת היא שזאת זכות גדולה, כי אם יש משהו שאני שמח לעשות כשחקן, זה לשמח אנשים. אחרי מותו של היוצר של הסדרה באמת המופלאה הזאת, עידו מוסרי. תודה, תודה. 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 זהו, עם הסיפור הזה אנחנו מסיימים את תוכניתנו. עולם היום מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, גם באתר וביישומון כאן. אנחנו נהיה כאן מחר, כרגיל, 7:15. עכשיו הפסקה קצרה, מיד אחריה, גאולה אבן סער עם חדשות הערב כבר מוכנה. בינתיים ערב טוב, שלום, להתראות לכם.